ההחלטה הזו במרכז הליכוד, כמו שמתחייב בחוקת הליכוד, נבדוק, נפתור שההשגה הזו עדיין נגמרה, ננסה להבין איך היא בסוף תסתיים. והנה עוד משהו שקרה הבוקר, תנועת הליכוד באמצעות עורך הדין מיכאל דבורי פנתה ליועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בדרישה לפתוח בחקירה פלילית נגד אהוד ברק, בדרישה לחשוף את מסכת קשריו העסקיים והאישיים עם העבריין המורשע ג'פרי אפשטיין, בתלונה שהגישו היום בשם הליכוד. עורך הדין מיכאל דבורי כאמור נטען כי ברק, כמו גם קרן וקסנר, העבירו לידיו 2,300,000 דולרים שבעצם הוא מסרב לחשוף את סיבת התשלום. הסיפור הוא סיפור הנחקר שכנראה מעולם לא פורסם. נעסוק גם בחיבורים בימין, נשוחח עם מי שהיה בין השושבינים בסיבוב הקודם, נחבר בין הרב רפי פרץ, סמוטריץ' ועוצמה יהודית, וחלקו השני של המשדר, תופעת האלימות המשטרתית כנגד המגזר החרדי ובכלל כנגד המיעוטים. חלק מהסרטונים שקוראו למח"ש הם עדיין בבדיקה. האברך מרדכי קרויזר מבית שמש, שמשכו בפעותיו באכזריות, הגיש גם הוא את התלונה למחלקה לחקירות שוטרים. השאלה הגדולה היא, עד כמה ניתן לסמוך על הגוף הזה? היו כבר שהציבו סימני שאלה, כולל השר לביטחון הפנים, אנחנו נשאל את מי שממונה על הגוף הזה, על מח"ש. לקראת הסיום נדבר גם עם אלי סניו, מ-ynet, שמפרסם ידיעה מעניינת בעניין חקירת ראש הממשלה וסיפור המסוק לארנון מילצ'ן ולמיליונר רטן טאטה. בהחלט הסיפור מעניין, נשמע את הפרטים ממנו בהמשך. את מהדורת אחת הצהריים תוכלו לשמוע גם מסומון קולפליי של רדיו קול ברמה, משה אלנגר והעורך שלנו, גבי כץ וההפקה, משה דאודי הטכנאי, צוות הדיגיטל ישראל כהן וישראל קליין, בפיקוח נמצא רפי אוחנה, היועץ הלשון שלנו אבנר שרון, ואני איתכם באולפן רונן כץ. מיד מתחילים, אבל נעבור לאלי שפירא לשמוע את כותרות השעה אחת. שלום למאזינים, אנחנו עם החדשות לשעה זו. שר המשפטים אמיר אוחנה אומר כי בעיית האמון במחלקה לחקירות שוטרים היא בעיה חוצת מגזרים. בדברים שנשא בכנס הכלכלי של לשכת רואי חשבון באילת, אמר השר אוחנה כי אין זה אומר שהביקורת מוצדקת, והוסיף כי הוא שוקל להורות על הקמת ועדת בדיקה ממשלתית בראשות שופט שתאתר כבר את שורש הבעיה. המשטרה פינתה משפחה פלסטינית מהכפר סילואן במזרח ירושלים לאחר שעמותת אלעד רכשה את רוב ביתה. מדובר בתהליך במהלכו ניסתה העמותה לפנות את המשפחה במשך שנים ארוכות. חבר הכנסת דוד אמסלם מהליכוד הצהיר היום אמונים במליאת הכנסת ונכנס רשמית לתפקידו כשר התקשורת.